חפצים יגיעו דרור ואלון לכאן ויקבלו את החפץ המוזר הזה שהם רואים כמובן לראשונה. בבקשה, קחו את שני הדברים האלה ותגדירו אותם כיד הדמיון הטובה. טייכר ותומש, אתם מקבלים משהו שגם הוא בלתי ברור לחלוטין. אתם תנסו להוציא מזה מה שאתם יכולים כיד הדמיון הטובה. מה שיוצא, משחק חפצים יוצא לדרך. זה בלי טקסט הקטע הזה. היי, אתה המלך פה? כן, אני המלך. אבל כבך נבלה! לא! שחרר את הנתיחה! אחת הבעיות של אנשים, בעיקר בגיל המבוגר, זו ההשתנה בתבזורת. אנו מכריזים בזאת על הקמת מדינה יהודית בארץ ישראל. כן, בלי ספק חסר לך שמן. אתה הרבה זמן לא ניקית אוזניים, חבוד. האמת שגם טעף לו. תראי, הערך המוסף של המכשיר הזה זה שיש לך גם את וגם את חמי חמצן עבדו, דוקטור. Hey, cheers, ladies! Cheers, hey! אני שובי דובי, מדליק בצורה זו. Alright, clear, clear! Because we're living in a material world, and I am a material girl. Yes, like a virgin. לא, זה ממש לא בעיה, אתה יודע, אחרי הקטיעה. יומני הענק. אני רוצה להודות לכולם על פרס המוסכניק המצטיין. באמת, לאמא שלי ולחיים בן שותפי. זה מבצע חודש במשבר, זה נורות לילה לסלון. תודה רבה. ובכן, הזמן קצר והפרסומות מרובות. תישארו איתנו, יהיו הפתעות להתראות.